אחרי הסרטונים הקודמים בהם הכרתם את הטרמינולוגיה, אתם ודאי שואלים את עצמכם כרגע, מה ההבדל בין משין לדיפ? הרי בסופו של דבר שתי הגישות האלה יכולות לבצע את אותן המשימות. במשין לרנינג אנחנו מדברים על מודלים מתמטיים שונים, כאשר האינפוט עבור המודלים האלה הם פיצ'רים, תכונות של הדאטה. כלומר, אנחנו מכניסים לאותם מודלים תכונות שאנחנו מצאנו בדאטה שלנו, ובצורה כזאת אנחנו מקבלים זיהוי. למשל, אם אנחנו מדברים על העותק הגה, אז פיצ'רים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם במקרה הזה, זה RR אינטרוול, ממוצע של האות ועוד. כאשר מה שנכניס למודל, אלה הם אותם פיצ'רים שאנחנו מגדירים. בלמידה עמוקה מה שנלמד זה לא רק המודל עצמו, אלא גם הפיצ'רים. כלומר, השלבים הללו נעשים בצורה אוטומטית. הרשת עצמה לומדת את הפיצ'רים הרלוונטיים, ולכן אנחנו לא צריכים לבצע את שלב מיצוי המאפיינים בצורה ידנית. השם הזה, למידה עמוקה, נקרא כך, כי מה שהופך למידה לעמוקה זה העובדה שהלמידה מתבצעת בעצמה מקצה לקצה. כלומר, המודל מקבל דאטה גולמי עם איזושהי משימה. למשל, לסווג עותק הגה לפי קבוצות, כאשר כל קבוצה מציינת מחלה מסוימת, והמודל עצמו לומד איך לבצע את אותה משימה בצורה אוטומטית. הבדל נוסף בין משין לרנינג לדיפ לרנינג זה שהאלגוריתם של דיפ לרנינג משתנה עם הנתונים. המשקלים מתעדכנים מאיטרציה לאיטרציה, בעוד שבמשין לרנינג המודל כל הזמן מתכנס. המשמעות הנגזרת מכך שבדיפ לרנינג ככל שנוסיף עוד ועוד נתונים לרשת, הרשת תמשיך ותשתפר. במשין לרנינג הביצועים יגיעו לרוויה מסוימת ובשלב מסוים לא נראה שיפור. מעבר לתהליך האימון שתיארנו שהוא שונה באופן הפעולה בשתי הגישות, ישנן עובדי דרך שיכולות להכווין אותנו מה הגישה המתאימה ביותר עבורנו. אז כאשר אין לנו הרבה דאטה, במידה ואנחנו יודעים למצות את הפיצ'רים הדומיננטיים עבור הנתונים שלנו, כשיש לנו הרבה קלאסים אותם אנחנו נרצה לסווג, נלך לגישת המשין לרנינג. ולהפך, כשיש לנו הרבה מאוד דאטה, אנחנו לא יודעים מהם הפיצ'רים המתאימים עבורנו. וכשמספר הקלאסים שלנו הוא קטן יחסית, נלך לגישת הדיפ לרנינג. כפועל יוצא מכמות הנתונים והמורכבות שבתהליך האימון, תהליך האימון בשיטת המשין לרנינג קצר יותר מאשר בדיפ לרנינג. הצטרפו אלינו לסרטונים הבאים לקבלת תכנים נוספים.